כאן. אוקיי, אז כאמור, שמי רונן. אחרי כמה שנים שעבדתי עם עץ בכל מיני אספקטים שלו, ב-2003 הגעתי לג'נובה, איטליה, ושם נחשפתי בעצם לראשונה לתחום של ריהוט עתיק, רסטורציה, שימור ומה שביניהם. וראיתי כי טוב, ומאז פחות או יותר אני בתחום, כאמור באופן עצמאי, ובחמש שנים האחרונות גם במעבדות השימור של מוזיאון ישראל. עץ, כמו שכולנו יודעים, אני מניח שרובנו נתקלים בו בשימושיו השונים במוזיאונים שלנו. תמיד, לאורך כל ההיסטוריה, שימש לאומנות, לפולחן, למגורים, לאוכל, לחקלאות וכולי וכולי. אני אשתדל לתת כמה אספקטים שנראים לי רלוונטיים, אבל תרגישו חופשי. גם תוך כדי, אני אשאיר בסוף זמן לשאלות, אבל גם תוך כדי אם יש שאלות או הכוונות או משהו שמעניין אתכם יותר, אז נראה לי חשוב. בגדול, לא ניכנס, לא נצלול מאוד לעומק, אבל בגדול, עץ, כמו שאנחנו כולנו למדנו אי שם, כשהוא גדל, הוא גדל בצורה טבעתית. כלומר, זה שנותיו הראשונות של העץ, וככל שהוא גדל בכל שנה נוספת טבעת של עץ. ואם אנחנו סופרים את הטבעות האלה, אנחנו יודעים להגיד את גילו ביום שבו קרתו אותו, אוקיי? כל אחד מהקווים האלה, כל אחד מהטבעות האלה, שמורכב מאזור טיפה יותר כהה ויותר לאזור טיפה יותר בהיר, מסמל את עונות השנה. אוקיי, הקו הכהה יותר זה עונת החורף, סליחה, הסתיו וחורף, שבה העץ גדל פחות ולכן הכל טיפה יותר צפוף, והאזורים הרחבים יותר זה האזור, זה תקופת האביב וקיץ שבהם העץ מתפתח וגדל מהר יותר. ההבדל בין הסיפור הזה, בין האזור הזה, הכהה יותר, בהרבה מסוגי העצים, לא בכל הסוגים, אבל בהרבה מסוגי העצים אנחנו רואים את ההבדלה הזאת בין אזור שהוא כהה לאזור שהוא בהיר יותר, זה מה שנקרא heartwood, או בעברית בדרך כלל קוראים לזה ליבת העץ. זה אזור הוותיק יותר שהוא פחות מתפקד כבר באיזשהו שלב, אוקיי? רוב מה שעושים תאי הצמח שנמצאים בעץ זה להעביר מהשורשים מים וכל מה שהעץ צריך על מנת לעזור לו לגדול, להצמיח פירות, עלים וכולי. האזור הזה כבר פחות מתפקד מהבחינה הזאת. נדבר על זה בהמשך, נחזור לזה, מה המשמעות של הסיפור הזה. לכן הוא גם סדוק יותר, אוקיי? האזור הזה הוא אזור שהרבה יותר רווי בנוזלים. אז sapwood, אמרנו sapwood ו-heartwood. אוקיי? סאפווד והרטווד. קליפה פחות רלוונטית לנו, במקומות מסוימים משמשת לתחום של איתום, גגות, בתים וכולי, פחות רלוונטי נראה לי בארצנו. שיותר חזק, אוקיי. חלוקה בגדול לשני סוגי עצים. הרטווד, סופטווד. בעברית עצים נשירים ועצים מחתניים. המון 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 סוגים של עצים יש, אוקיי? אלפי אם לא יותר מינים, אבל בחלוקה גסה זו החלוקה הנפוצה, משום שכל מבנה התאים שלהם הוא מתחלק טיפה בצורה שונה. בגדול העצים הנשירים שנקראים hardwood הוא הרבה יותר חזק ודחוס, ובמחתניים העץ הוא טיפה יותר, לא אוהב להגיד חלש, אבל יותר גמיש, יותר עם תנועה, יותר עם מים בתאים שלו, וההתנהגות שלהם היא טיפה שונה. מבדילים ביניהם די בקלות, וההתנהגות שלהם היא טיפה שונה, כמובן שבהיבט של אחרי שקרדו אותם, הם משמשים כחומר גלם לבנייה. ככה,
בסדר? כמה מילים לגבי איך חותכים את בול העץ לקורות. התמונה הזאת מראה שיש לא מעט אפשרויות, זה תלוי במה רוצים בעצם להשיג, גודל הקורות וכולי. וכיווני החיתוך של העץ הם יכולים להיות כמה כיוונים. יש את החיתוך הזה, שהוא פחות רלוונטי לתחום של נגרות, אוקיי? כי בדרך כלל ככה מפסידים בעצם, ברגע שחותכים את העץ פה, אנחנו מפסידים את אורכו. השיטות היותר מקובלות זה החיתוך הזה והחיתוך הזה. אוקיי? זה בעצם הולך במקביל לטבעות של העץ, וזה חותך את הטבעות של העץ. לכן המופע של אותו עץ, אותו סוג עץ, אם הוא נחתך ככה או ככה, יהיה מאוד שונה. בהיבט שפה אנחנו נראה איזשהו מופע יותר פרחונים נהוד לקרוא לו, ופה משהו הרבה יותר סיסטמטי בכיוון הסיבים. גם זה נהוג, גם זה נהוג. זה לא עניין של טוב יותר או פחות, זה לשימושים מסוימים, זה לשימושים אחרים. כששוב, בסופו של דבר, גודל הקורות שרוצים להוציא, די ייתן את הטון בהיבט של איך חותכים אותו. למה זה חשוב לנו הסיפור של איך חותכים אותו? אופה, צד שני. אנחנו נתקלים לא מעט בתופעה של עיוותים ותזוזות בעץ. וזה כבר נראה לי יכול להיות יותר רלוונטי לרבים מכם, בהיבט של דברים גם אחרי עשרות שנים וגם אחרי מאות שנים, משום שהוא חומר אורגני ומאוד מושפע מהיבטים של בעיקר לחות, יש תופעות של וינצ'ים, עיוותים בעץ כל הזמן. העץ עובד. העץ עובד. כולנו מכירים את זה אפילו מהבתים שלנו, שומעים את העץ עובד, החלון נפתח יותר קשה בחורף, יותר קל בקיץ וכו'. שההיבט הזה של עובד זה פשוט הלחות שמגדילה ומקטינה את התאים, כמות הנוזלים בעץ, אוקיי? והצורה שבו הוא עובד, פלוס הצורה שבחתכו אותו, מאוד רלוונטית לכיצד הוא התעוות. כי בגדול, כמו שאמרנו, עיקר הנוזלים מרוכזים במסביב, בטבעות החיצוניות. לכן, אזור שכזה, אוקיי, הוא בדרך כלל התעוות באיזושהי צורה כזאת קשתית, משום שפה נאבדו הרבה יותר נוזלים מאשר באזור הזה. לעומת זאת, קורת עץ שנחתכה מהאזור הזה, לא משנה אם מהאמצע או מהצד, אתם רואים פה את הסימון השחור, זה בעיקר יהיה קיבוץ ברוחבה ופחות עיוותים. אוקיי? עכשיו, במנסרות שחותכים את העצים ביער ולאחר מכן במחסני עצים, הם עושים, מאוד משתדלים לייבש אותם בצורה מבוקרת, במשך כמה שנים לפעמים, כך שאנחנו מראש מקבלים קורה שיחסית ישרה ולא מעוותת מגמרי, כדי שאפשר לייצר איתה משהו, לעשות את הנגרות, אבל זה לא עוצר שמה, זה עם השנים ממשיך לעבוד. והעבודה הזאת עם השנים בהחלט משפיעה על איך שאנחנו רואים בעיות בעבודות. לפני שנדבר על הבעיות בעבודות בעקבות עיוותים, התמונה היפה הזאת ממחישה לנו את חומר הגלם שיש לנו היום לעומת חומר גלם שיש לנו פעם. אם ב-1918 כשנגר רצה לבנות ארון, העץ הזה נלקח בדרך כלל מהיער, אפילו הלכו ובחרו ביער את העץ הוותיק יותר, הגבוה יותר, שהתאמץ כדי לגדול, ולכן הסיבים שלו מאוד צפופים והעץ מאוד חזק. היום אנחנו, עיקר החומר גלם שאנחנו מקבלים כשאנחנו הולכים למחסן עצים, זה חומר חדש. שחומר חדש, הכוונה שהוא מחקלאות, חקלאות של עץ. מגדלים אותם מהר מאוד, בתנאים אופטימליים, עם הרבה מים, לכן זה גדל מהר. ובאותו סוג עץ, במקרה הזה אורן, אתם רואים את ההבדל ברוחב הטבעות, וכתוצאה מזה מתכונות של העץ, מהחוזק שלו וההתנהגות שלו. ולכן, כמו שאמרנו קודם, יש הרבה משמעות לסיפור של החוט. באחסון, בתצוגה,
טמפרטורה, תאורה, אתם רואים פה מה מומלץ. אני בגדול בעיקר מאמין במילה יציבות, כי ברור לי שהמחסנים פה הם שונים ומגוונים, ולא כל אחד יש לו את האפשרויות לעשות את הבקרת אקלים בצורה טובה. אני כן חושב שלפחות לפרטי עץ, זה הצרות שלכם יותר גדולות, כי אתם מתעסקים עם חפצים מחומרים שונים, אבל אני חושב שלפחות בהיבט של העץ, מילת המפתח מבחינתי היא יציבות, משום שגם אם, כמו שאתם רואים שם, זה 24.3, למרות ההמלצה פה 22, או אם הלחות תהיה טיפול יותר גבוהה, ברגע שזה יציב, העץ הוא נשאר במצב פחות או יותר סטטי. ברגע שיש לנו פולסים, עליות, ירידות, עונות שנה וכולי, אז העץ מתחיל לעבוד. וברגע שהעץ מתחיל לעבוד, אם החתיכת עץ הזאת משולבת באיזשהו פריט, באיזשהו רעית, אז זה ישר גורם לאיזושהי תגובת שרשרת. כלומר, גם בחיבורים, גם בנקודת ההדבקה, יש איזשהו לחץ, דברים מתפרקים, דברים מתעוותים, וכן הלאה. נעזוב רגע את נושא הלחות והאיקלום, ונעבור לתת כמה מילים לגבי מבנה של הפריט, אוקיי? המבנה של הפריט, וזה סתם איזושהי דוגמה, תמונה לדוגמה שיש בה לא מעט ריתים, שכל אחד מהם בנוי טיפה שונה, ונתתי אותה בשביל טיפה לתת כמה מילים על המשמעות של המבנה, באיך שאנחנו מאחסנים אותו, מחזיקים אותו, מעמידים אותו. משום ששולחן כזה ברור לכולנו שאנחנו צריכים להחזיק אותו לא מפה, למרות שנורא קל ונורא כיף להחזיק אותו מפה, אבל אז אנחנו כמובן על נקודת החיבור הזאת מפעילים עומסים שהם לא בריאים, ואז זה מתפרק, כנ"ל ידית כזאת שנורא נורא כיף להחזיק בה, אבל כמובן ששתי הנקודות האלה ב-90% מהמקרים שאנחנו מטפלים בכיסאות וקורסאות זה יהיה באזורים האלה. אבל לא רק לגבי הזזה של דברים, אלא גם לגבי אחסון של דברים, גם לגבי העמדה של דברים. משום ששולחן כזה או כיסא כזה נודו לעמוד בצורה הזאת. ואם אנחנו נשים שולחן כזה במדף על צידו, יש לנו איזשהו, כל הזמן איזשהו עומס לא בריא בנקודת החיבור שבין הפלטה לרגל. כנ"ל בכיסא הזה, כנ"ל בקורסה. וכולי. אני לא אומר שתמיד זה צריך לעמוד על רגליו, יכול להיות שזה יכול לעמוד על הגב, יכול להיות שזה יכול, ששולחן יכול לעמוד הפוך, אבל כן צריך לחשוב, צריך לחשוב מבחינה מבנית איך נכון לאותו פריט לעמוד בצורה יציבה. ועוד דוגמה מצוינת מהמוזיאון של פרט, זה המחרשה הקטנה והחמודה הזאת, שהיא פשוט פריט קלאסי כדי להבין שהחזקה לא נכונה, או העמדה לא נכונה, השכבה לא נכונה, תעמיס על האזורים שהם ממילא אזורים מאוד בעייתיים, שכבר אתם רואים תוקנו בעבר לא מעט פעמים, תיקונים ישנים יותר, ישנים פחות, מוצלחים יותר, מוצלחים פחות, אבל עצם העמדה שלו בצורה כזאת שהיא נתמכת, אם זה בשכיבה או אם זה או אם זה עומד, אבל שהוא יש לו על מה להישען, היא מאוד מאוד משמעותית. ובאמת, אני חושב שלפעמים לא צריך הרבה כדי מאוד לשפר את אורח החיים של פריט. עם איזושהי תמיכה קטנה מפה, תמיכה קטנה משם, מאוד משמעותי, ובעיקר בהיבט של, אני אומר את זה בהיבט של לחשוב, של להסתכל על הפריט ולחשוב מה יכול להיות לו חכם יותר וטוב יותר. אז דיברנו על אחיזה, יש פה פשוט עוד כמה דוגמאות, אני חושב שהגלות בכלל זה פתרון פנטסטי, להקל על עצמנו ועל הפריטים, זה יכול להיות הגלה הכי פשוטה של משטף עם כמה גלגלים, זה יכול להיות משהו יותר אלגנטי, ואחיזה, שוב, הפריט הזה שפה, ברור לנו שגם אם הוא נולד בצורה כזאת שהיינו אמורים לאחוז בו, באזור הזה, ברור לנו שהיום בגלל גילו, ברגע שאנחנו נאחוז בו מלמטה, הוא פשוט יופעלו עליו פחות עומסים באזורים שהם פגיעים יותר. אחסון, הצצתי קודם בקטנה במחסנים שעשיתם את הסיור, התרשמתי. אתם יודעים טוב יותר, אני חושב, בסופו של דבר,
מה המצב במחסנים ומה האפשרויות שלכם. זורק פה כמה נקודות שנגיד עליהם מילה או שתיים, ואתם אחרי זה בשמחה אם יש לכם איזשהם הערות או שאלות. כשאני אומר יציב, אני מתכוון כמובן למבנה של התאים עצמם, למדפים עצמם, חשוב כמובן שיהיה יציב, אנחנו עושים על זה הרבה משקלים. בהתאם למבנה, הכוונה היא לא למבנה הפיזי של המקום, אלא למבנה של הפריטים, כלומר, בצורה כזאת שאנחנו נוכל להכניס את הפריטים האלה, נחבר אותי למה שאמרנו קודם, שלא נצטרך להחזיק כל מיני קורסאות וכיסאות בצורות מעוותות כאלה ואחרות על מנת להכניס אותם, אלא באמת נוכל במדף מספיק גדול להכניס את זה בצורה פשוטה. עיטוף זה סוגיה, יש לזה חסרונות, יש לזה יתרונות, זה נראה לי תלוי במקרה, כלומר, אם יש לנו בעיה של אבק, אז מן הסתם עיטוף הוא משמעותי. החיסרון של עיטוף באיזשהו מקום, ונדבר על זה בהמשך, זה שאנחנו פחות רואים מה קורה עם החפץ בביקורנו במחסנים, כדי לעקוב אחריו שאין לו צרות ממין כזה או מין אחר. נורא נורא פופולרי ונורא זמין לכולנו לעטוף בניילונים של הפצפץ. פחות מוצלח, אנחנו נתקלים עוד ועוד עוד פעמים בפריטים מכל הסוגים, עץ צבוע, עץ לא צבוע, עץ עם לקה, עץ בלי לקה, שפשוט רואים יפה מאוד את העיגולים של הפלסטיק הזה, וזה בדרך כלל גם לא פשוט לטפל בזה אחרי זה. טייבק, מניח שרובכם מכירים, חומר שהוא פשוט נושם, אתה סוגר אותו, אוסף את הפריט, סוגר אותו, מונע מאבק להצטבר עליו, ואם זאת לא יצרת איזשהו מיקרו-אקלים בתוך העטיפה הזאת, אלא זה משהו שהוא חי ונושם ומומלץ. לא זול, אבל. מוגבה בהיבט של בעיקר של רצפה, למנוע אספקטים של רטיבות ברצפה, חלילה דברים יותר דרמטיים מזה, תמיד אפשר קצת להגביע. כשהמדף הראשון לא יתחיל בגובה אפס, סימונים, אתם יודעים טוב ממני, אבל בגדול, יחסית לפרטי עץ, בדרך כלל אני חושב שיש בפיזית שלהם אופציות לתלות איזשהו משהו קטן, איזושהי גומיה עם פתקית, עם מספר חפץ, באמת אני חושב שאתם יודעים טוב ממני. ונגיש בהיבט שאנחנו נשוב ונדבר עליו עוד פעם ועוד פעם, וזה זה שאנחנו חייבים להיות בקשר עם החפצים, אנחנו צריכים לבקר אותם, אנחנו צריכים לראות אותם, וככל שיש לנו מחסנים יותר צפופים, יש לנו פחות יכולת לראות מה מצבם ולראות, לוודא שמצבם לא מדרדר. כמה זה צולם במוזיאון ראשון לציון, שבו עשינו פרויקט לא מזמן. שוב, זה מאוד אינדיבידואלי למחסנים כאלה או אחרים. פה הדבר היחיד שהיה לנו זה גובה, לא היה שום מילימטר לזוז ימינה ושמאלה, אז העדפנו במקום מידוף לעבוד בתלייה, בצורה כזאת שלא מפעילה עומסים על הרהיט בצורה לא בריאה, כלומר כן יש לו תמיכה טובה פה באזורים שאנחנו יודעים שהם חזקים, ופשוט אפשר לנו להכניס עוד הרבה הרבה יותר רהיטים למחסן שהוא מוקלם, לעומת מחסן שהוא לא היה מוקלם. פלציב, שוב, סוגיו השונים, צפיפויות שונות, רובעים שונים, אבל מבחינתי זה יופי של חומר, נותן איזשהו ריפוד, איזשהו בלנס לפעמים לחפצים, בין חפצים, אנחנו נאלצים לשים חפץ על חפץ, כי אין לנו ברירה. אני חושב שזה חומר שהוא נוח, פשוט ומאוד אפקטיבי. משטחים, אמרתי קודם לגבי הנושא של הגבהה מהרצפה, אז אם אין לנו ברירה ויש לנו דברים גדולים שאין לנו מדפים בשבילהם, אופציה לא רעה לשים את זה על משטחים, ויש לנו משטחים שהם גם לא מעץ, ככה שאנחנו יודעים שאנחנו
א', לא מכניסים דברים בעייתים למחסן, וב', בטוחים שגם בתחום של רטיבות וכולי, הפלסטיק לא יעביר את הלחות למעלה. המים אוהבים לטפס למעלה. ארגזים, אופציה לא רעה בכלל, לחפצים יותר קטנים, שומר עליהם, גם מבחינת אבק, גם מבחינת המבנה עצמו, נוח לנסיעה. שוב, אני מניח שאתם שומעים את זה שוב ושוב, ואתם מכירים את זה טוב ממני, אבל אני חושב שזה... זה הסוד, פשוט לבוא למחסנים, להיות במחסנים, אם אנחנו לא יום-יום שם, אז לוודא שאנחנו מבקרים שם הרבה. הן לוודא, אם יש לנו דאטה לוגרים וכולי, לראות מה מצבנו מבחינת תקלום, לוודא מה מצבנו מבחינת מזיקים, אנחנו קצת נרחיב על זה בהמשך. סדר שפשוט מאפשר לראות, ברגע שקצת מבולגן ועמוס, אז אנחנו פשוט מאבדים קשר ויזואלי, שהוא נראה לי מעבר לבקרת אקלים, זה הדבר הבייסיק שאנחנו יכולים לעשות קל ודי בקלות רואים כשיש בעיות דרמטיות, ביולוגיות ואחרות בפרטי עץ, בהנחה שיש לנו גישה ואנחנו יכולים לראות את הפריטים. איזה בעיות יש לנו בפריטים מעץ? אני מחלק את זה כמו בליה בהרבה תחומים אחרים לבליה פיזית, כימית, ביולוגית. ושתיים, שלוש מילים על המסגרת הזאת שיושבת פה, שהיא מסגרת של איזושהי עבודה, אני לא יודע אפילו מה, איזשהו ציור או משהו על פאנל של עץ בתוך מסגרת. שניים, שלושה דברים ששווה לשים לב פה בהקשר של מה שאמרנו קודם. הרווח הזה והרווח הזה והטיפונת רווח שנוצר פה, אלה רווחים שנוצרים מהתכווצות של העץ. העץ הזה שהיום הוא מקובץ, הוא יכול גם מחר להתרחב. לכן חשוב את הרווחים האלה לא בכך לסגור, או לא להיבהל, לא להיבהל שיש רווחים, שיש סדקים בעץ, עץ זה משהו שעובד. אני לא אומר שלא צריך לטפל, אבל לא צריך לנעול אותו בצורה כזאת שהעץ לא יוכל לעבוד יותר. כי אז אנחנו צפויים לקבל פה התרוממויות וצרות הרבה יותר גדולות ביצירה שמקדימה. אז יש כל מיני מערכות היום מתקדמות שיודעות לעשות פה איזה שהם חיבורים שמאפשרים תזוזה וכולי. אני נוטה להתחיל בפשוט, וקודם כל לא להיבהל ולא לרצות ישר להכניס פה איזשהו לייסט של עץ מאוד חזק וכולי, כי אז אנחנו באמת עלולים לגרום נזק. נכון הדבר גם לגבי הרווחים האלה במסגרת, meter split באנגלית. אם נזכר בשקופיות הקודמות של כיצד מתהוות העץ, העץ מתכווץ בעקבות איבוד נוזלים במישור הזה פי 6 מאשר במישור הזה. זה סטטיסטית. ולכן ברגע שיש לנו חיתוך כזה, זה פשוט הפיזיקה שגורמת לאזור הזה להיפתח הרבה יותר, להתכווץ הרבה יותר מאשר לאזור הזה. וגם פה, ברגע שאנחנו נסגור את החריץ הזה, ואני לא אומר שלא צריך לסגור את זה, אבל צריך לחשוב איך סוגרים את זה ולמה סוגרים את זה, כי זה עלול לגרום גם לבעיות אחרות, אוקיי? אז אפשר לבחור אולי איזשהו חומר רך, שאם העץ יצטרך לעבוד, החומר הזה ייפול, יצא החוצה, יימעך. בטח לא הייתי הולך על משהו דרמטי וקשיח, כי אז לא יהיה כבר לאן לעץ ללכת. שינויים בלחות דיברנו, כבר לא פעם ולא פעמיים. מזג אוויר, ברגע שחפצים יושבים בחוץ, זה באמת כבר סיפור בפני עצמו, לא פשוט. פתרון יפה, אני חושב, שנתנו פה, שוב, במוזיאון ראשון לציון, תסלחו לי, סיימתי משם לא מזמן עבודה, ואפרת שכנעה אותי לבוא לפה. אבל אני חושב שזה פתרון לא קשור אליי, שנעשה בצורה חכמה, איזושהי שכחה למוצג שהיה בחוץ לפני כן, מעובררת היטב ושומרת על החפץ. כמובן שזה גם לא,
לא תמיד אפשרי לנו, אבל חלק מסוים פה בקרקרה, שהרבה שנים הייתה בחוץ, גם בשימוש וגם בתצוגה, אתם רואים את הנזקים של מים, אבק, whatever, רוח, תלוי איפה זה נמצא. וכמובן שתמיד יש את הנזקים האנושיים, כמו הברגים והמסמרים הרבים מדי, שנתקיעו בכיסא הזה במשך השנים, והכיסא הזה, דיברנו קודם פה על נגרות, הכיסא הזה לא נולד לעולם עם ברגים או מסמרים, בטח לא באזור הזה. והאינסטינקט של כולנו, גם בבית וגם במקומות העבודה שלנו, זה לתת איזשהו חיזוק ברגע שיש נדנוד. כל הסדקים שפה זה תוצאה של ברגים ומסמרים כאלה שלא נותנים שום דבר לכיסא בסופו של דבר. אוקיי, זה מחזיק את זה בצורה זמנית, אבל זה ברור שזה ימשיך לזוז ורק יסדק. אז הם כולם הוצאו החוצה. זה לא היה קל, אבל הם בחוץ. בלייה כימית, התחיל רגע מהסוף, כמובן שחס וחליל השריפה, חומצות, בסיסים, בהיבט של לשים ליד רעיתים, לשים לב, זה יכול להיות לזה השפעות, גם בצבע, גם בהתנהגות של העץ, בגימורים שיש על העץ, לשים לב שהם מרוחקים מחומרים כימיים כאלה ואחרים. ואולי הנושא הכי מוכר והכי נפוץ זה הנושא של אור. המשמעות של, של האנרגיה, של קרני ה-UV בעיקר, שהם עם אנרגיה גבוהה ביותר באור, והם יוצרים נזקים רבים. זה מתחיל מדהייה, פה פשוט היה מונח הארגז הזה, כן? אז זה מסביב דהה ופה לא, אבל זה גם הרבה מעבר לזה, זה גם מייבש את העץ, זה גם מייבש את ההדבקות, זה פותח דברים, מקלף דברים, עושה נזקים, כמובן שאם על העץ יש להם ציורים שונים, או איתורים שונים, או צבע שונה, או פיגמנטים, הפגיעה היא עוד חמורה הרבה יותר. בדרך כלל מסנני UV טובים בחלונות יעשו את העבודה, אבל גם פה, קצת לחשוב, להזיז מהחלון, לשים גילון, לעטוף. גם בהיבט הזה אני חושב שאפשר לחפש פתרונות שהם יחסית פשוטים, זולים ומשפרים את המצב. פטריות, אני לא מומחה גדול, אני אגיד לכם את האמת, לכן כתבתי יחסית הרבה שתקראו. אני רק יודע שיש המון המון סוגים, באמת יש סוגים מסוגים שונים, ובדברים האלה צריך להיעזר בדרך כלל בשם קצוע. אבל אנחנו כן יודעים שלרוב הסוגים מה שרלוונטי זה לחות מאוד גבוהה, תנאים לא טובים, אנחנו שוב ושוב חוזרים לנושא האקלום, סירקולציה של אוויר, אזורים שהם דחוסים, מרתפים וכולי, והמופעים של זה הם מופעים שונים ומגוונים, וכשיש בעיה זה כבר דורש איזשהו טיפול ספציפית ברעיתים האלה, משום שזה גם יכול לעבור מפריט לפריט. בנוסף לזה שצריך לחשוב למה בחלל היחסון הזה נולדו הבעיות האלה, ולוודא שאנחנו פותרים את זה. זה יכול לבוא מזוג אוויר, זה יכול לבוא מלכלוך, זה יכול לבוא מכל מיני גורמים. זה תוצאה של brown root, זה פטריה שבדרך כלל בלחות מאוד גבוהה, רואים את זה הרבה במבנים שהם בחוץ, צריפי עץ וכולי. זה פשוט אוכל את כל העץ, תאי העץ ברובם, את תאי צלולוז וליגנין, והפטריות פשוט מחסלות את הצלולוז ומשאירות איזשהו משהו שלדי וסופר פריך, כלומר ממש נוגעים בזה וזה מתפורר. מאבד את כל, את כל האלסטיות והחוזקה של העץ ברגע שמגיע למצב כזה. פעילות ביולוגית, טרמיטים, לא עלינו, אבל זה קיים, זה מופיע, זה קיים גם בארץ. בדרך כלל הפגיעה היא יותר במבנים. לא שמתי פה תמונה, אבל הסימן הוא בדרך כלל שרואים על עץ ממש מבחוץ, כמו מעין תעלות כאלה שבולטות קצת החוצה מהעץ.
חיות שונות, you name it, אני מניח שאתם יודעים טוב ממני, אבל זה באמת, זה יכול להיות חתולים, זה יכול להיות ציפורים שנכנסות ועושות את מה שהן עושות על הפריטים שלנו, חרקים כאלה ואחרים, חולדות, עכברים, לא חסר לנו, כשמי שמוכר ומפורסם מכולם, זה מה שנקרא, אנחנו קוראים בשפת העם, כולנו תולעי עץ, שגם פה אנחנו מדברים על המון המון מינים, אוקיי? הנוביום הוא הנפוץ מביניהם, מה שנקרא furniture beetle באנגלית, בדרך כלל קוראים לזה. חרקים שפשוט ניזונים מהחומר גלם שיש בעץ, חיים בתוכו, גדלים, משמינים ועושים לנו הרבה נזקים בריתים או בכל עץ, בכל חפצי עץ. אוהבים סוגי עץ מסוימים יותר מאחרים, אבל לא כדאי לבנות על זה, כלומר הם יכולים, אם הם קיימים כבר, הם יכולים כמובן להתפשט גם לסוג עץ אחר. מה הבעייתיות בחבר'ה האלה? שוב, זה נכון גם, זה ספציפית של הנוביום, אבל זה נכון גם ללא מעט סוגים אחרים של תולעי עץ, שמתחיל הנזק בדרך כלל שהם החרק הבוגר, שהוא ממש חרק מעופף, כזה דבר, מסתובב ומחפש לעצמו איפה להטיל את הביצים. היא מסתובבת. ומאוד נוח להם לעשות את זה בכל מיני סדקים שיש בעץ, וכל מיני חורים קטנים שיש בעץ. אני אקח כמה שקופיות אחורה, אמרתי, מסדקים לא צריך להיבהל, אבל עם זאת, לפעמים אנחנו כן מעדיפים לסגור דברים, לסגור חורים, לסגור סדקים בצורה לא חזקה, אבל בהיבט שלא לאפשר כניסה של גורמים זרים. והנקודת המפתח בבעייתיות בסיפור הזה, זה הנתון הזה. משום שברגע שהנקבה מטילה את ביציה בתוך העץ, הביצים נמצאות במצב רדום שיכול להגיע עד כמה שנים. ואז בעצם אנחנו לא יודעים שיש לנו בעיה. ובזמן הזה, מתישהו, בהינתן התנאים הנוחים מבחינתה, בדרך כלל שוב לחות גבוהה, אוקיי? הביצים מתפתחים לזחל, והזחל פשוט אוכל. זולל וזולל וזולל וגדל. ואנחנו מכירים כולנו את התמונות האלה של תעלות בעץ. וכשהוא יוצא, בדרך כלל, זאת הפעם הראשונה שאנחנו מקבלים אינדיקציה שיש לנו בעיה בעץ. אוקיי, זה המלכות שלנו בסיפור הזה, כשהוא יוצא כבר החורים הם די גדולים. ולכן, שוב, אנחנו מבחינת התמודדות, קשה לנו לדעת מה העניינים, מה קורה בתוך העץ, מתי זה קורה. אבל אנחנו כן צריכים שוב ושוב לנסות לשמור עד כמה שניתן במחסנים שלנו על איזשהו בלנס באקלים ולא להגיע לפיקים של לחות מאוד גבוהה שפשוט מעודדת, כמו שאמרנו קודם, גם את הפטריות ובהחלט גם את הנושא של תולעי עץ. אגב, זה לא אומר שאם התנאים מושלמים לא יהיה תולעי עץ, כי אם נכניס משהו למחסן שלא בדקנו אותו היטב והוא נגוע, הם כבר שהם כחרק מעופף יכולים מאוד בקלות לעבור לפריט הבא, אבל ככל שהאקלים שלנו יותר בבלנס ומפוקח, אנחנו מונעים מהם להתפתח, מונעים להם לגדול, להתפשט וכולי. על תאורה דיברנו קודם, שמירה על ניקיון, מאוד התרשמתי פה במחסנים, כל הכבוד, בטלפון, אבל זה פשוט מאפשר לנו בהיבט של בקרת מזיקים על פרטי עץ, ותכף תופיע לנו פה התמונה, טוב, כבר נקפיץ אותה עכשיו, הסימן שאנחנו בדרך כלל נראה, אוקיי,
זהו, נתקן. זה מה שאנחנו רואים כשתולה העץ חרסמו ויוצאים החוצה. וזה סימן די מובהק, כלומר, ברגע שהמקום שבו אתה מניח את הפריט הוא נקי, ואתה יודע לבקר בו, whatever, פעם ביום, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אני לא יודע מה, אתה די מהר תזהה את האבקה הזאת. את התולעים גם יכולים לשמוע אותם עובדים, וכמובן שמדברים מקצועיים, יש להם גם מחשוב וכלים כדי לראות שאכן קיימת או לא קיימת פעילות, אבל הסימן הזה הוא די מובהק. כלומר, אם אתה פתאום רואה הצטברויות של נסורת, של, זה לא נסורת, זה ממש אבקה, אז אתה יודע שאתה בבעיה. וצריך לקרוא למי שיודע לטפל בדברים האלה, שזה בדרך כלל מדבירים. וגם חורים. חורים זה סימן מצוין, כי הם פשוט מופיעים, ובדרך כלל מופיעים במקבצים. זה לא יהיה חור אחד או שתיים. יש לנו קבוצה של חורים, יש על זה כל מיני סטטיסטיקות, כמה קטנים, כמה גדולים וזה וכולי, אבל חורים הם קיימים. עכשיו, אנחנו מכירים בהמון מהפריטים שלנו המון המון חורים של תולעי עץ. ברוב המקרים הכל בסדר, זה חורים ישנים שטופלו ולא פעילים. כלומר, זה שיש חורים זה לא אומר שיש פעילות של תולעים. חורים חדשים זה משהו שאנחנו צריכים לנסות לעקוב אחריו. יש איזשהו משהו בחור החדש שהוא די מובהק וברור, שאתה רואה שהבורדר של החור הוא ממש כמו איזה חיתוך נקי. והאבקה היא בדרך כלל בהירה יחסית, אבל לא ניקח על עצמנו להיות פה כולנו מומחים של זיהוי מזיקים, אלא פשוט נראה, לוודא שאנחנו יודעים אם יש חורים, אין חורים, האם נוצרו חדשים, ושוב, ההיבט הזה של האבקה, שנראה לי שקל יותר לזהות ברגע שהאזור שלנו הוא נקי. איך אנחנו בזמן, אפרת? רבע שעה? שאלות עד כאן? אני רוצה לשאול רק האם העיכול שעושים במוזיאונים אמור לחזוק את התופעה של התולעים או לא? התשובה היא בטח לא באופן טוטלי, היא יותר מעכבת שלבים מסוימים שלהם, אם הם מרחפים, הם ימותו, זה לא יפגע, בטח לא בביצים וגם לא בהכרח בתולעים שעכשיו יושבות בתוך העץ עמוק. זאת התשובה. כלומר, אני לא אומר שזה לא אמצעי טוב, זה אמצעי שמשתמשים בו, אבל הוא לא פותר אותך בדיוק מניתור, מריזיקה של משהו שעלול לקרות בכל זאת. אני ארוץ מהר על זה. ונשאיר לכם כמה דקות בסוף בכל זאת לשאלות. טיפה לגבי מעבר לשימור מונע דברים שאני עושה, מטפל בפריטים. שמעתם, אני מניח, כבר לא פעם על שימור. אני חושב שבכל זאת ראוי להזכיר שהדבר החשוב ביותר הוא להבין למה אנחנו עושים איזושהי פעולה אקטיבית. עברנו עכשיו לפעולה אקטיבית, קראתם למישהו, לי, whatever, לעשות פעולה על חפץ, אז השאלה היא בעיקר למה. האם זה פן אסתטי, האם זה פן של יציבות, האם זה מדרדר המצב ויש לעצור אותו וכו' וכו', כי זה בדרך כלל מה שמתווה לנו אחרי זה את שיטות את שיטות הפעולה ואת ההחלטות, הן אתיות והן בכלל מה לעשות בפריט. אנחנו כן משתדלים, ואת זה אנחנו תמיד מזכירים, שהטיפולים עד כמה שניתן יהיו יציבים. בית של זה בעץ הוא שלא נכניס איזושהי חתיכה שגם היא עובדת בצורה שונה מהעץ, כמו למשל עץ חדש שעובד בצורה מאוד שונה מהעץ הישן, ועלול רק לגרום לתנועתיות, לגבור ולעשות נזקים נוספים, לזהות את התיקון שלנו, נדבר פה על השלמות, ועד כמה שניתן שהטיפול יהיה הפיך, כדי שמישהו רחם מאיתנו מחר, עוד כמה שנים, יוכל לחזור אחורה.
קצת על חומרים שאנחנו מעולם השימור עץ, שלק, חומר נפלא שעשוי בעצם משרף של עצים, איזשהו סימביוזה של חרק שנקרא לק, עם עץ איפשהו במזרח הרחוק, בעיקר בהודו, יוצר איזה שהם גושים של שרף על העץ, את הגושים האלה חותכים, הופכים אותם לפלייקים האלה, והם מהווים את הבסיס בעצם ללקה, אוקיי? טרמינולוגיה קצת בעייתית, פעם היו קוראים לזה פוליטורה וכולי, בשורה התחתונה, עד איפשהו בשנות ה-40 של המאה הקודמת, זה חומר הגימור שהיה בשימוש במשך כמה מאות שנים, מאז שהאנגלים בהודו הכירו אותו, זה חומר הגימור שהשתמשו בעיקר באירופה, בכל מקום, ברהיטים, בחפצים, בכלים, ולכן אנחנו נתקלים בו לא מעט, ברוב הפריטים המוזיאליים שיש, לפניו היה שמנים, היו שאבות, לאחר מכן הוא החליף אותם בגדול, בעיקר משום שהוא נשאר לאורך שנים בצורה יפה, מבריקה ושומרת על העץ. דבק עצמות כשמו כן הוא, שוב גם פה עד איפשהו בשנות ה-40-50 זה היה הדבק שהשתמשו בו בנגרות, לכן זה הדבק שאנחנו מוצאים בהרבה מפרטי העץ הישנים ורהיטים וכולי. לא תמיד אנחנו נבחר להשתמש בחומרים המסורתיים לעומת חומרים מודרניים, משוכללים כאלה או אחרים, אבל כן, אני באופן אישי, יש לי גם, אני מאמין שזה גם חלק משימור, כלומר גם הטכנולוגיות הישנות, גם להבין עם איזה חומרים השתמשו, גם לשמר את השיטות שלהם, בהחלט יש לזה משמעות, כמובן שכל מקרה לגופו במה אנחנו בוחרים להשתמש או לא. המזל הגדול בשני החומרים האלה, גם בפוליטורה שהיא הלקה וגם בדבק, שהם גם חומרים אורגניים, כלומר הם גם יודעים לעבוד עם התנועתיות של העץ, הם עובדים יפה ולראיה אחרי באמת מאות שנים הם מתפקדים נפלא. ועוד יתרון משמעותי מבחינתנו זה שגם הם מאוד מאוד הפיכים, הרבה יותר מחומרים סינתטיים. כלומר, אם אנחנו מדפיקים משהו עם דבק שהוא על בסיס של מים חמים, אנחנו מאוד בקלות יכולים לפתוח אותו. פיגמנטים, שאבי הדבורים, אני קצת רץ כדי שנראה עוד כמה דברים. אופה, רצתי מדי, סליחה. ניקוי. הניקוי הוא עלול להיות דרמטי. כלומר, זה בדרך כלל הפעולה הראשונה שאנחנו עושים ואנחנו צריכים לחשוב בה. משום שאנחנו מסירים שכבות שאחרי זה כבר יהיה קשה להחזיר. אני חושב ששימוש במברשות ושואבי אבק זה הפעולה הבסיסית והקלה והנכונה שרובנו יכולים לעשות. נייר שיוף אצל רסטורטורים של עץ זה קצת מילה גסה. אנחנו משתדלים להשתמש בדברים אחרים, למרות שבאינסטינקט של כולם שאנחנו מחדשים משהו מעץ, אנחנו משייפים אותו, אבל בעצם השיוף שלו אנחנו גם קצת מגלחים את כל ההיסטוריה שלו, מגלחים איזושהי שכבה של משהו אנחנו אוהבים לקרוא פטינה, אם זה שריטות, אם זה חריטות וכולי וכולי. איזושהי פעולה של עיצוב, כמובן שתלוי פה זה איזשהו מבנה אלמנט עץ אדריכלי, אבל כמובן שבמקומות אחרים זה יכול להיות הדבקות, קונסטרוקציות של רגליים של פריטים, חיזוקים שונים, זה בעצם שחזור של חיזוק ישן של שולחן בצורה כזאת של פרפר שמונע משתי הפלטות להיפתח. מישהו באיזו הרצאה לפני כמה שנים שמעתי העיר הערה יפה לגבי הדבר הזה, שנגר אם הוא רוצה לעשות פרפר כזה או מפתח, זה נקרא באיטלקית, כתפיסה פה, הוא יעשה את הסיבים של העץ בצורה כזאת. אוקיי? למרות שהשולחן, הסיבים שלו בצורה כזאת. והסיבה שהוא יבחר זה שזה הרבה יותר חזק. העץ לא יוכל להישבר בצורה כזאת, אלא הפוך. לעומת זאת, משמרים, רסטורטורים בדרך כלל ישימו את הפרפר הזה שהסיבים שלו ככה, כדי שאם יש איזשהו לחץ, נפל, whatever קרה, גם הפרפר החדש יישבר.
אוקיי, ולא נגרום לנזק למה שחשוב יותר, וזה השולחן מסביב. זה בהיבט הזה. לפעמים אנחנו נדרשים לעשות שחזורים שונים. שוב, אני חוזר להתחלה, נורא תלוי במטרה, במטרה שלשמה התחלנו. אם ספציפית המגירה הזאת היא בשימוש, וצריך לפתוח אותה ולסגור אותה, עשינו לה איזשהו שחזור של המסילה כדי שהיא תתפקד. שאלות שעולות תמיד, עד כמה אנחנו צריכים לשחזר, עד כמה אנחנו רוצים להשאיר את זה מקורי. כדוגמה, אני נותן את המשענת הקטנה הזאת בשולחן היפה הזה, שבה לשחזור, מעבר לאספקט הוויזואלי, היה גם הרבה משמעות של יציבות. משום שברגע שיש הרבה הרבה נקודות חיבור, אז כל המעקז הוא הרבה יותר יציב. שחזורים של פורניר, אני קצת רץ, כי נראה לי שנגמר לנו הזמן. שוב נתקענו, אוקיי. על השלק דיברנו, כאספקט של גימור, הזכרנו גם את הדיסוננס בין חומרים סינתטיים לחומרים מסורתיים. אבל כן חשוב, בעיקר בדברים שהם בשימוש ודברים שהם בתצוגה, איזושהי שכבת הגנה כלשהי היא בדרך כלל משמעותית, משום שאבק לכלוך ברגע שהוא חודר לסיבים ולנקודות חיבור של פורניר עם העץ וכולי, ולנקודות חיבור ברעיתים, עלול להחליש אותו, לכן כן יש משמעות לעשות איזשהו גימור, זה באמת, זה לא רק אספקט אסתטי. זה כבר איזשהו שחזור הרבה יותר מהותי שאפשר להחליט אם עושים או לא בשולחן דמסקאי. אני גם פה מתקדם כי אנחנו תכף נגיע לאיזשהו... יש לנו עוד כמה? 5 דקות? כן, רוצים להשאיר גם מקום לשאלות. מקום לשאלות. אז אני אעצור פה לשאלות, ואם יהיה לנו עוד זמן נרוץ על עוד כמה שקופיות. בית שלום? כן, שומע. שלום. היי. שאלה מצוינת, בעיה לא פשוטה. אני גם לא אתן תשובה אחת משמעית, כי אני חושב שזה תלוי גם במצב של כל אחד מהם, אבל בגדול המתכת היא רגישה יותר לבעיות. לכן כאינסטינקט ראשוני אני כן חושב שהיה נכון להתאים את החרב הזאת, נגיד, לתנאים שנכונים ומותאמים למתכת, ולתת תשומת לב לגבי העץ, מה ההשפעות שלו על זה. אבל זה גם, זה נורא תלוי, את יודעת, אם העץ מתפורר, המתכת דווקא במצב טוב, או להפך, אני לא חושב שאפשר לתת פה. עוד מישהו? כן. ישנה רשימה שמפורסמת לדעתי באינטרנט של משמרים מוכרים של משרד התרבות. נראה לי שזה יהיה הכי נכון מבחינתך. ואתה ממליץ את זה לעשות סקר כזה לפרטים? אני חושב שנכון היה לעשות את זה פעם בכמה שנים לפחות, כדי לדעת איפה את עומדת, אם הדברים הם בסדר ויציבים, אז מה טוב, אבל אני חושב שכן היה נכון לעשות פעם בכמה זמן לפחות איזושהי בדיקה כזאת, כן? אני פעם הכרתי צבא זקן, שבנעוריו הוא היה שוליה של הטמפלרים. אוקיי. ואני גרתי בבניין שהיה מ-1892, והיה שם מקומות עם פטריות על הקירות. אז הוא טיפל בזה בשלח. צבא עם שלח את הפטריות? לא, הוא קודם רחץ את הקיר. כן.
אחר כך צבע בשלג, נתן לזה להתייבש, זה מתייבש מאוד מהר. נכון. ואחר כך צבע את הקיר. תראי. הפטריות לא חזרו 30 שנה. מצוין. קודם כל חידשת לי, אבל אני חושב שמה שהוא עשה, קודם כל זה שהוא ניקה, זה בדרך כלל הפעולה הראשונה שעושים. גם באמצעות, את יודעת, חומרים חריפים כאלה ואחרים. לא, הוא השתמש בהפחת כביסה ביו. אוקיי, הפחת כביסה שלה, אז יכול להיות שהייתה קסאכיסטית למדי. בסדר גמור, בעובדה זה עבד. אבל השלק, כשאנחנו מקבלים את התמיסה של השלק, זה הפתיתים היפים האלה שראינו קודם, מעובבים באלכוהול. נכון. ואני חושב שהאלכוהול הוא בסופו של דבר מה שפתר את הבעיה. כי בדרך כלל באמת ההמלצה היא לנקות באלכוהול, באתנול, את האזורים הנגועים, אחרי שהסרנו אותם וגירדנו אותם והוצאנו אותם או ניקינו אותם, תלוי בכמה זה נגוע, בדרך כלל באמת מה שעושים זה מטפלים באלכוהול, ואז סוגרים כדי, או מפרידים כדי לבודד אותו מפריטים אחרים. זה פעם ראשונה שראיתי את זה שמשתמשים בשלח, לא מרעיתי. כן, אני לא מכיר, אבל אני חושב שמה שעשה את העבודה זה האלכוהול, שהוא המרכיב העיקרי בשלח. כן, זה 10% שלח, למשל, זה... בדיוק כך, כן, נכון. עוד משהו? מישהו? סיימנו? שתי דקות לרוץ על זה? או די? תגידו לי אתם. מה שתגיד, אני אעשה את זה זריז. בסדר? יאללה. כיסאות המשקעים, נושא יקר לליבי. הייתה לי הזכות לעבוד עם האיש המבוגר שראו לפני כמה שקפים, נאסר נסאר מנצרת, שהוא במשך 60 שנה מייצר, בונה ומטפל בפריטים דמשקעים. במקרה שלי קיבלתי כמה כיסאות, שהיה להם לא מעט נזקים ולא מעט חוסרים. הכיסאות האלה נקנו בשנת 30, ויש את כל התיעוד, זה נפלא, איזשהו נציג אמריקאי שהיה בקונסוליה בדמשק, קנה אותם, הביא אותם כמתנת חתונה למישהו בניו יורק, והנכדה של אותה חתונה היא היום בארץ עם הכיסאות האלה, ויש לה את כל החומר התיעודי. אני כשבאתי פעם ראשונה לסיפור הזה של רהיטים דמשקעים לא כך הבנתי איך ומה זה עובד. לא ייצרו את זה בצורה ששמו חתיכה חתיכה כמו שעושים בפסיפס, אלא במתודה של לקחו לייסטים של עצים מגוונים שונים, אוקיי? בדרך כלל במקור העצים הם פשוט בצבעים שונים, אבוני, מייפל, אגוז וכולי. חתכו אותם בצורות מאוד מסוימות, מרובעים, משולשים, מתומנים וכולי. יצרו בעזרתם ככה, כשזה הלייסטים ככה עומדים, יצרו איזשהו אלמנט, ואז חתכו את האלמנט הזה על מסור סרט לפרוסות קטנות. ולכן מקבלים, נגיד אלמנט קטן כזה או אלמנט כזה, מקבלים אותו מלא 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 פעמים, ואתה רואה בפריטים דמשקעים, אתה רואה שיש חזרה על מוטיבים, ואתה גם רואה שאם נגיד יש איזשהו דפקט קטן באיזשהו מוטיב, הוא חוזר על עצמו בכל המוטיבים, אוקיי? בשלב הראשון עשיתי פה איזשהו ניקוי מאוד מאוד עדין, משום שאני בדרך כלל אנחנו משתמשים בניקוי באלכוהול, ופה היה חשש שהוא יפגע בדבק, דבק עצמות אגב, שתופס את כל הדבר היפה הזה, אז השתמשנו פה בסופו של דבר באיזשהו נייר ליטוש, למרות שאמרתי שזה מילה גסה, אבל מאוד מאוד עדין, שטבול כולו בשמן, ובצורה מאוד מאוד עדינה, ליטוש של האיתורים האלה גרמה גם לניקוי וגם לשמן לחלחל פנימה ולהוציא בעצם את הצבע של כל החלקי עצים השונים. אחרי זה עשינו איזשהו חיזוק מבני לכל הדבר הזה. אני אומר עשינו משום שעבדתי עם אותו אדון מכובד. היה צורך לעשות איזשהו שחזור של אלמנט מסוים כזה, מעין רייש כזה שהיה חסר לנו, ולכן היה צריך מההתחלה, על פי אותה מתודה, לקחת את הלייסטים בצבעים השונים, להדביק אותם בכמה סריות של הדבקות, לחתוך אותם בצורה הנכונה, להדביק אותם על האלמנט החסר, ובסופו של דבר להכניס את האלמנט למבנה של הכיסא.
כשבסופו של דבר, הדבר היחיד שאנחנו לא יכולים להכניס בעמודים האלה שבהם, שאיתם אנחנו יוצרים את הצורות השונות, זה את החומרים האנורגניים, שזה בדרך כלל mother of pearl, אם הפנינה, או עצם, שזה כל הדברים הלבנים הקטנים האלה, ואת זה פשוט בנפרד בסופו של דבר הדבקנו, וסיימנו בגימור, שוב, באותו שלק מפורסם, שאנחנו יודעים שבשנות ה-30 שייצרו את הרהיטים האלה, זה החומר שהשתמשו. וזהו.